אני רג'ה מנסור, מייסדת ומנהלת מרכז כרמל למורשת הדרוזית בעוספיא, מזמינה אתכם לחוויה חדשה, חוויה תרבותית, היסטורית, אומנותית וגם קולינרית בכפר עוספיא על הר הכרמל. מחכים לכם כל יום, כל תאריך וכל עונה. ברוכים הבאים. אנחנו חבורה מאזור השרון, מפגשים פעם בחודש להרצאות. אנחנו עושים גם סיורים וטיולים, והגענו לבקר בכפר הדרוזי עוספיא, ואנחנו מאוד מאוד נהנים פה. המקום שרג'ה עשתה פה עם חברתה הוא מהמם, הוא יפה, הוא אותנטי. פעם ראשונה שאני נמצאת בעוספיא, נהנית מכל רגע, נהנית מהאנשים שנפגשנו איתם, מכל הסיפורים שאנחנו שומעים, ומשתי הנשים המקסימות האלה שיושבות כאן ועומדות כאן. אני כבר כמה פעמים כבר פה, ואני שמח להיות פה כל פעם מחדש, כי זה מרגש אותי לראות את המקום הזה שהוא מקום של אחווה. שלום, אני אילנה מבאר שבע. נהניתי מאוד בשבילי ההיסטוריה של הדת הדרוזית. זה מעניין מאוד גם לתיירים שמגיעים מחול ולומדים על ארץ ישראל. העדה הדרוזית היא חלק מהמדינה, כדאי לבוא ולראות וללמוד. רצינו להכיר לעומק יותר את האוכלוסייה והתרבות והמורשת. מאוד נהנינו, הסיור היה מעמיק, מעשיר. התרשמנו מאוד מכל הדברים שדיברתם כאן, התרשמנו מאוד העדה הדרוזית. לא הכרנו אותה, והיום אנחנו מאוד שמחים להכיר אותה. עדה מאוד חמימה, מאוד נעימה, ואנחנו רוצים להמשיך ולהכיר. כדאי, שיש לו... מה זה עושה? נכון, אין לי בעיה, לא תכונות, יש לי פה משהו שיש לי בעיה. אני קוראת באינטרנט על הכל. דבש, קינמון, ועוד משהו הכתום זה קורקום. חלידה. المرة اللي زيها لا أنا عندي هيك حلوة بتجنن عاملي هاي كثير يعقب الأمير إن شاء الله بالأرض. تسلمي. هاي مشكلتي أنا الملبين والبلوزات هاي مشكلتي لازم تفرحي يعني. طبايا היה לנו ביקור מאוד מאוד מענה, למדנו הרבה על העדה הדרוזית, חשפו אותנו למסורת הדרוזית משכבר השנים, היה מאוד מרתק, נהנינו מהחוויה, האירוח היה מאוד מאוד יפה ומענה, ואנחנו מקווים לחזור פה גם בשנה הבאה. We were very happy to be here, and it was a very nice explanation of the Druze lives and the Druze lives of the women, and the museum is a lovely place to walk around. טוב, נהנינו מהסיור ומההרצאות ומהאירוח, מההסברים, השילוב בין הישן לחדש של העדה הדרוזית. והכפר הוא מרשים, התושבים מרשימים, נעים לחזור ולפגוש שוב חברים, וכל מה שהכנתם פה מאוד נחמד. סיור מדהים, כיף לשמוע, כיף לראות על המורשת, כיף לדעת שיש הרבה דברים שדומים לנו ולכם, וכיף בכלל להיות במקום כזה וליהנות ממנו. אנחנו הגענו פה מרחוק רק בכדי לבוא לשמוע על המורשת של הדרוזים. מאוד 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 נהנינו מההסבר של האישה הנכבדה הזאת, והסבירה לנו את המורשת מההתחלה עד הסוף. עברתי חוויה מדהימה לפגוש את רג'ה, האישה המרתקת והמרגשת שסיפרה לנו על תולדות העדה והאישה הדרוזית, וזאת הייתה חוויה בלתי נשכחת. אני כבר מתגעגעת לבוא שוב למקום.